אילן, אתה מוכן לשידור? מירב? היי. מה זה, אני נולדתי מוכן לשידור. מה העניינים? מה שלומך? הכל בסדר? אני נמצא פה בנמל התעופה בן גוריון. אני רואה שגם החלפת בגדים מאז שהיית איש צהוב על המפה. ככה זה, אני כמו דוגמנית, אני מחליף בגדים מאוד מהר. היה קצת תורים, היה קצת לחץ של אנשים, בכל זאת קיץ, נמל תעופה בן גוריון, אבל באתי עם מיקרופון, עם הצלם שלנו דימה, אמרתי, חבר'ה, אני מהטלוויזיה, ונכנסתי, ואני פה עכשיו. תראה, אם אתה עם דימה, אני רגועה. אילן, מה אתה יכול לספר לנו על המקום שאתה נמצא בו? הבטחנו פה פרטים בלעדיים. שימי לב, כמה עובדות שלא ידעת על נמל התעופה בן גוריון. את ידעת שנמל התעופה בן גוריון הוקם בכלל לפני מדינת ישראל. שאת מקים אותו? אני אגיד לך, הבריטים. כן, כן, הוא הוקם באנגלית. באנגלית, the English, they built it. Yeah. ומאז עברו פה המון המון מזוודות ופסמים, ויש את הבוסם הזה, הגויאבה, כל פעם שאני נוסע לחול, שאת אומרת לי, את רוצה את הבוסם גויאבה הנוראי הזה, שאני קונה לך? אז כל זה עובר פה, יש פה טיסות ל-180 יעדים בעולם, 56 מדינות. וואו. באמת, המקום הזה הוא השער של מדינת ישראל. טסים פה בסביבות ה-25 מיליון אנשים בשנה. וואו. שזה כמעט פי 4 או פי 3 מאוכלוסיית מדינת ישראל. יותר מ-375 אלף טון, שזה כמו חצי ממשקל כל אזרחי מדינת ישראל, שזה המון, המון, המון. אין מה להגיד. הנה שאלה בשבילך. בבקשה. את יודעת מה היעד שתשים עליו הכי הרבה ממדינת ישראל? רומניה. לא רומניה, לא כל דבר זה רומניה, מירב. ארצות הברית, אנחנו טסים הכי הרבה לארצות הברית. אם כן, מירב, נתב"ג הוא אחד מצירי התנועה החשובים ביותר שיש לנו במדינת ישראל, באמת. מדהים פה. אילן, בהחלט, אני חייבת להגיד שבהחלט הצלחת להפתיע את כולנו כאן עם חלק מהעובדות, אבל עם כל הכבוד לך, ויש כבוד, אנחנו לא רוצים לראות את נתב"ג שכולנו מכירים, את הדיוטי פרי והתורים בכניסה. אתה כאן כדי לתת לי ולצופים הצצה בלעדית אל הטכנולוגיה והאנשים שמאחורי הקלעים, אל הפינות הכי סודיות שבכלל לא ידענו שקיימות בנתב"ג. אנחנו לא סתם הוצאנו אותך ליום צילום, אילן. עם כל הכבוד לטכנולוגיה ולהצצה שלך, יש לי קצת משימה אישית בתוך הדבר הזה. פשוט חבר שלי, מתן, הוא צריך להגיע משוודיה, והוא מביא לי שוקולד מיוחד שאני מת עליו, הביורדן. את מכירה את הביורדן? זה שוקולד כזה עם פצפוצים כזה שמתפצפץ בפה. הוא צריך להביא לי את זה במיוחד, ואני, המטרה שלי זה לקבל אותו ושיביא לי את השוקולד. זה מה שאני מתכוון לעשות עכשיו כרגע. אילן, התקשרו מביורדן ואמרו, מה? אז עם כל הכבוד לביודן שלך, אנחנו במשדר חי, אנחנו הבטחנו פה הצצה בלעדית. הצצה בלעדית, אז אני אביא לכם הצצה בלעדית, אני... הנה, נתחיל מהמגדל הזה. הנה, את רואה את המגדל הזה? כן. אני אתן לך, דימה, תהיה איתי, אני אתן לך הצצה בלעדית למגדל הזה. בסדר, אנחנו נתחיל שם, אני מיד חוזר אלייך. בסדר, אני עולה... אוקיי, אז זה בהחלט... אני מיד חוזר.